היי, אנחנו ילדים וילדות של כפר עזה. ואתם מאזינים לחיים הסודיים שלנו. פודקאסט שבו אנחנו שואלים, משתפים וגם צוחקים על החיים בדיוק כמו שהם. האזנה נעימה. 3, 4, קלאפ. שלום לכל המאזינים, אנחנו נמצאים כאן בפרק של החיים הסודיים של ילדי כפר עזה. אני מישל, אני מדריכה במועדונית, שזה בית ילדים של כפר עזה, של כיתות ד' עד ו', ואיתי נמצאות כאן אילן. שלום. יאלי. שלום. ועמית. שלום. כמו שאתן יודעות, היום אנחנו נדבר על נושא שהכי מעניין את כולם, על הנושא הגדול, 7/10. אתן יודעות שבכלל כשה7/10 התחיל, אני עוד הייתי בצבא, בכלל סגרתי שבת, הייתי בגוש עציון ליד ירושלים, והתחילו לנו יירוטים מעל הראש, וברגע הזה כבר הבנתי שמשהו חריג קורה, כי בדרך כלל בירושלים אין אזעקות ואין יירוטים ולא קורה שום דבר. אז השאלה הראשונה שלי זה, מתי הבנתם שיש משהו חריג? מתי אתם קלטתם שמשהו קורה? כן, יאלי. אבא שלי תמיד יוצא אחרי כל אזעקה, ואז הוא יצא להחזיר את הטלפון, להתקשר לרבש"ץ, ואז הוא ראה את המחבלים והוא ברח הביתה. והוא סיפר לכם? כן. הוא צרח לנו לצאת מהממד ולהניע את האוטו, ואז הוא עלה לקומה למעלה, אמר להם, ואז הוא ראה אותו לא מונע, וצרח עלינו להיכנס לאוטו. כן, עמית. אצלי כאילו אבא שלי, בגלל שהוא בכיתת כוננות, אז הוא מקבל הודעות בטלפון, אז הוא קיבל, והוא לא אמר לנו שיש מחבלים, אבל היחידי שידע את זה נראה לי אח שלי גם. אז אבא שלי שם את המדים של הכיתת כוננות, ויצא להילחם, ואני עדיין לא ידעתי. ואח שלי אמר לנו לשים את הטלפונים על השתק, וגם היה לנו כיתה, כאילו, קבוצה בוואטסאפ של הכיתה, ששאלו אם כולם בסדר, ואני אמרתי שלא כל כך. למה לא כל כך? כי פחדת? תמיד שהיה אזעקות, תמיד הסתכלתי על הקיר וחשבתי שהבית יתפרק. באמת? כן. רגע, ואבא שלך ישר מהבוקר של השביעי, איך שהתחילו האזעקות, הוא יצא? כן, כאילו אחרי הרצף שהיה מלא. אילני, מתי את הבנת שמשהו חריג קורה באותו הבוקר? אני ישנתי אצל בני דודים שלי, ואמרו לנו שיש אנשים זרים שנכנסים לקיבוץ. ובגלל שהיינו עם הרבה אנשים בממד, היינו בערך 13, אז חצי מהם היו אז קטנים, אז הם לא רצו לומר נגיד את הדברים האלה, אז הם פשוט אמרו לנו שיש אנשים שהם לא טובים שנכנסו לכפר עזה. אז לא אמרו לכם מחבלים, אמרו אנשים זרים נכנסו. אנשים זרים, כן. הבנתי. ומה אתם זוכרות מהבוקר, איך הכל התחיל? כן, אילני. אני קמתי מהאזעקה, מצבע אדום. ואז היינו שם קצת ואכלנו שם. ואז אנחנו הלכנו לראות סרט. כי אמרנו, נראה סרט, זה גם ככה קרוב למד, ואם יהיה צבע אדום אז נלך. ואז באמצע הסרט, אז שמענו את הדפיקות של המחבלים ואת היריות בבית שלנו. הם דפקו לכם על הדלת? כן, הם ניסו לפרוץ, ואז פשוט צעקו עלינו לרוץ לממד. מי צעק? דודה שלי, היא לא צעקה, אבל היא סימנה. כאילו קרא לכם לבוא. כן, ואז פשוט נכנסנו, היינו שם בערך 10 שעות, עד שהמחבלים כבר לא היו. המחבלים נכנסו לבית שלכם? כן, והחזקנו את הדלת, כאילו נלחמנו איתם על הדלת שהם לא יפרצו, ואז אחרי 10 שעות החיילים פינו אותם, ואז עמית זו שכאן פינו איתה, כי אנחנו בבית צמוד אחת ליד השנייה, אז היינו ביחד, זה היה ממש כיף שאחת מהחברות הכי טובות שלי הייתה איתי. זה הרגיע אותך? כן. עשו לנו בדיקות דם וכאלה,
ואז המשכנו לנתניה, כי מי שנהג באמבולנס שעלינו עליו, אז הוא היה גר בנתניה, אז הוא נתן לנו לעשות שירותים וכזה. ומנתניה נסענו לקיסריה, וראיתי את הדודים שלי, ואז יום למחרת ראיתי את ההורים. רק יום למחרת, עד אז היית בלי ההורים? כן. מטורף. ולא פחדת? לא הרגשת לבד? לא. לא. אז עם מי היית כל הזמן הזה? עם בת דודה שלי. וואו. ובת כמה היא? 13. כאילו, אז היא הייתה... שתיכם הייתם קטנות. כן, אז היא הייתה כאילו נראה לי 11, 12. וואו. כן, עמיתוש. משהו בקשר לדבר הקודם. כאילו, לשאלה הקודמת, כי מי שנראה לי ידע שיקרה משהו אחי, זה היה אח שלי, בגלל שאחרי שחזרנו מסבא וסבתא שלנו מארוחת שישי, אז הם היו בחוץ, ואח שלי ראה מלא דברים מוזרים ליד הגדר שלנו, אז הוא התקשר לאבא שלי ואמר לך לחזור הביתה. כבר ביום שישי בערב? כן. ואני הייתי כבר עצובה לפני, כי ידעתי שזה גם סוף של החופש, אז לא רציתי לחזור בבית ספר. הגיוני. ומה את זוכרת מאותו הבוקר? זוכרת איך הכל התחיל? כן, אני זוכרת הכל בעל פה. ההפסקות היו בצבע אדום, יותר נכון, היה ב-6 בבוקר. ואז, אחרי שהיה מלא רצף של אזעקות, אבא שלי הלך לכיתת כוננות, אז שם את הטלפון עם השתק, וכאילו, מה שהיה צריך עשינו, שסיפרת שהוא עלה על מדים, נכון? כן, ואז אמא שלי שומעת שפותחים את הדלת, כאילו, היא לא פותחים את הדלת, כי הדלת שלנו הייתה נעולה, אז כאילו ירו בה, אבל לא הצליחו לפתוח אותה, אז הם כאילו זרקו משהו על החלון, נראה לי כמה פעמים, והחלון התנפט, אז הם נכנסו מהחלון. המחבלים נכנסו מהחלון? כן. ואז אמא שלי הספיקה להתקשר לאבא שלי ולומר לו את זה, והוא אמר שהוא בא, ואמא שלי הכניסה אותנו מתחת למיטה של אח שלי, כי יש שם ארגז מצעים, והיינו שם כולנו, והיינו שם איזה 20 דקות, ולקחתי איתי את הטלפון, אבל אח שלי ואמא שלי לא, והם לקחו להם את הטלפונים, ואחרי שהמחבלים יצאו והם לא ראו אותנו, וגם מחבל קפץ על המיטה, אז הרגשתי את הכובד שלו. וואו, והוא לא שמע אתכם מתחת למיטה? לא. הוא לא שמע את הנשימות שלכם? לא שמע לא, כלום? לא שמע כלום. וואו, איזה מזל. ואז שהם יצאו וזרקו מהחלון של המטבח, נראה לי רימון, משהו שגרם לשריפה. אח שלי ואמא שלי התחילו להריח מלא עשן ואני לא. אמא שלי הרימה את המיטה ויצאנו לדלת של הכניסה והיינו שם קצת, ואז ראיתי מחבל על הבימבה של השכנים שלנו, איפה שאילן הייתה. ואז הוא עוזב את זה והתחיל לרוץ. ועל דרך ראינו את מלא מחבלים נכנסים מהשער, כי הם הרסו אותו קצת. ממש ראית מחבלים בעיניים? כן, ואז אחד רץ אלינו. וואו. כולנו. אתן ממש גיבורות. באמת. זה מטורף. נכנסנו שוב לבית שכבר לא ראו כלום, כי הכל היה שחור מפיח וישן. אני ואמא שלי הלכנו מהכניסה האחורית, שזה היה בחדר שלהם גם, ואז אח שלי הלך לממד, אז אמא שלי הלכה כדי לעזור לו לבוא אלינו, אז אני הייתי בחוץ בינתיים לבד, וטבלתי את הידיים במים של הבריכה, כי היו שחורות טיפה, וראיתי שם סכין וכל מיני דברים שלא בא לי לומר. בהתחלה היינו בשיח, ואז כאילו, לי היה רעיון להיכנס למחסן שלנו, שהנעילה שלו מבחוץ, אז אפשר להיכנס, אבל אמא שלי היה לה משהו כזה שהיא יכלה לסגור עם זה, והיינו שם 9 שעות. במחסן? כן, ואח שלי מצא מגבונים כדי שאני לנשום לשם ולא פיח וכאלה. ואז גם שמעתי אישה צורחת ויריות, וצבע אדום גם, ולי ולאח שלי הייתה תנוחה כזאת שכל מה היה צבע אדום, אז גם אמא שלי אמרה לנו להתפלל, והיה לי גם חתולה בבית. ואז כאילו נשארנו שם, ואבא שלי, שהגיע, גם היו לנו חיילים תוך כדי בבית, ואחד נפצע שם גם. הם ראו אתכם החיילים? לא, אז
אבא שלי, לפני שהוא נכנס לבית להילחם, היה לו שרשרת של מגן דוד, והוא אמר, אלוהים שמור עליי, והתחיל להילחם. ואני חושבת שהחתולה שלי גם יצאה, כי כשיצאתי הרגשתי משהו פרוותי, שזה נראה לי הפרווה שלה. כן? כן, רגע, אז מה קרה לחתולה? היא היום איתכם? כן. וואו. גם שמים להם אוכל שם, כאילו, אנשים מפזרים להם. אז שהיינו שם, איזה כיף. כבר היה חושך, ובדיוק כשרצינו לישון, וגם חפרתי לאמא שלי שאני צמאה ברמות, בדיוק כשבאתי לישון כזה, אז אמא שלי שומעת שחיילים צועקים, שאם יש פה מישהו, ואמא שלי החליטה לפתוח את המחסן, ואני ניסיתי להתחבות, כי פחדתי, אני לא יודעת אם זה מחבלים או לא, ואז זה היה חיילים באמת, ולי היה כל מיני זכוכיות ודברים ברגליים, אז חייל הרים אותי, ואז הייתי בהתחלה בג'יפ כזה לבד, כאילו עם אמא שלי ואח שלי. נתנו לנו לשתות חוץ ממני, ששתיתי שייק בננה מגעיל. למה הביאו לך שייק בננה בשביל הסוכר? לא יודעת, כל אחד הביאו לו משהו אחר, רק לאמא שלי הביאו למים ולאח שלי קולה, והיינו שם בטיין לבד. אני אמרתי לאמא שלי שמלאכים חיילים, אז בינתיים הם היו בבית של איפה שאילן הייתה, ואז הם הביאו אותנו למקום אחר, ושם ראיתי את אילן. שם נפגשתם. כן, החייל. את יכולה לדבר, אילני, תספרי. סתם, היינו באוטו שאת זוכרת שפינו אותנו לבדיקות, אז היה שם את החייל, זה קראו לו עמית, אז היה לנו 3 עמית ברכב. 3. עמית, החייל, ומי עוד? בדודה שלי. גם בדודה שלך עמית? כן, היינו שם איזה 13, היה שם הרבה שמות. 14. עמית. וכשהיינו בעלונית גם ראיתי מחבל כן, גם אילן ראתה אותו, שקשור גם בעיניים ובידיים שמנסה להשתחרר, והיה חייל שאיים עליו עם אקדח, וואו, זה מטורף. ואז שמעתי חיילים פשוט צועקים גשם סגול, ואז הבנתי שככה הם אומרים שיש טבע אדום, ראינו עירותים, ואז נכנסנו והביאו אותנו למקום חשוך כזה, שקט יותר, עם אמבולנסים וכאלה, והיה שם דבר כזה שנראה כאילו מהדקים לך את היד. ובינתיים אני רציתי להשתל, אבל זה היה לי שורף, ואז אותנו צריכים להביא לבית חולים, שגם אבא שלי פונה אליו, אבל אחרי כמה זמן, אבא שלי יראו לו ביד שמאל. וראית את אבא שלך פצוע? עוד לא, לא ראיתי אותו כמעט איזה 5 חודשים. ואז אבא שלי פונה לבית חולים סורוקה, ואז אני הייתי בינתיים אצל דודה של אבא שלי. היינו שם, אני הייתי שם 4 ימים, אח שלי 2 ימים, ואח שלי רק כך הלך לשפעים וישן אצל החברים שלו, ואז אנחנו אחרי 4 ימים גם היינו שם, ודאגתי לחתולה שלי ממש. ואז שהיינו, הגענו לשפעים, וקיבלנו חדר כזה, כאילו בהתחלה אנשים הציעו לנו לגור שם, והיה שם גם ילד שקראו לו עמית, והוא היה מאוהב בי, אז לא יכלתי להיות שם. עוד עמית. כן. אז ישנתי אצל חברה שלי 1.5 חודשים, ואז הביאו לנו חדר, היינו בו בשבועיים, הביאו לנו חדר אחר, וכשהיינו בחדר השני, אז שם מצאו לנו את החתולה, והיא הייתה שם והייתה אפורה, היא אמורה להיות לבנה. כאילו, ויש לה כמה... זה מהפיח בדירה? כן. יאלי, מה איתך? מה את זוכרת מאותו הבוקר? מה הסיפור שלך? שקמנו, כבר היינו כולנו בממ"ד, ואז כזה אני זוכרת שאמא שלי חיפשה טלטול להתראות של האזעקות, ואז היא התחילה לרקוד לפי אבא שלי בינתיים יוצא לבדוק. תוך כדי שהוא ברח כאילו לקרוא לנו, אז גם המחבלים ירו עליו, הוא לא נפגע, ואז הוא נפל. אבא שלך נפל? כן, ואז היה לו פה מכה. עכשיו כאילו כבר תקנו לו את זה, אבל הוא היה מזה. היה לו כמו תחבושת, כאילו, לא יודעת איך קוראים לזה. ברחנו לבית של אחותי, יש לה חבר, אז הם גרו מתחת לבית של ההורים שלו. ואז היינו שם איזה 5 חודשים בחדר של... כאילו הבית 100 מטר. כאילו לא הרבה. קרה משהו לבית שלך? כן. מה קרה? נראה לי היו איזה 5 רימונים בתוך הבית. וואו.
אז בעצם כל החדרים התפוצצו, נשרף. כן, כשביקרתי בכפר עזה, באתי לבית של יאלי, והכל שם היה עם יריות, והיה בקושי אפשר ללכת שם, כי הכל היה שם נפול על הרצפה, נפל. וגם הייתי בחדר שלי, גם הוא טיפה השתבש. זה נשמע ממש כמו סרט אימה. נשמע לא אמיתי. ההורים שלי בדיוק רצו לעשות להם שיפוץ לחדר שלהם, כבר הם היו בסוף, ואז בדיוק הכל נהרס, כאילו. איזה בסה. הם רק היו צריכים להרכיב את הכיור, והכל נהרס. וואו. היינו בבית של אחותי, זה 5 חודשים, והיינו בחדר אחד עם איזה מלא מזרונים. בבוקר, אז כאילו, לא ברחנו עם המפתח, ואז כזה חבר של אחותי התקשר לאח שלו, למזלנו היה ער, והוא הביא את המפתחות, ואז נכנסנו. עכשיו, בבוקר אמא שלי הביאה את הארנבת כדי שהיא לא תיבהל מהבומים, ואז אחר כך אבא שלי אמר לי לברוח מהבית, אז כאילו שברחנו כולנו, אז הבאתי איתי את הארנבת, היא עכשיו עוד חיה. איזה כיף. איך קוראים לארנבת? שם מוזר. מה השם? לאחותי היה בן, ואז היא קראה לו פרדי, הוא כבר מת מזמן. כאילו, הארנבת הזו איתי 4 שנים כבר. ואז כזה לא היה לי שם, אז אמרתי, טוב, אני אעתיק מאחותי, וקראתי לה פרדה. פרדה, לארנבת? כן. ותגידי, אמרת שהיית תוך כדי עם טלפון, נכון? לא, השארתי אותו במיטה פשוט, מתחת למיטה. אז תוך כדי המקרה לא דיברתם בוואטסאפ? לא. יאלי, את דיברת עם חברים בוואטסאפ? אני דרך אמא שלי עוד היה בבית, כאילו, עם המחבלים. ויש משהו שעזר לכם להרגיש ביטחון באותו יום, משהו טוב שאתם זוכרות מאותו היום, אולי איזשהו רגע מצחיק שקצת הרים אתכן? שראיתי מחבל על בימבה, ושאחד היה לו גבות מחוברות. זה באמת מצחיק. שזה היה עוד אחד עם הבימבה, וגם שצחקתי עם אח שלי. ושדוד שלי קנה לנו מלא דברים. נכון שאמרת שראית את המחבל עם הגבות המחוברות, אז הוא ראה אותו צונח, ואז הוא התחיל לראות עליו והוא נפל. מי ראה אותו? אבא שלי, שהמחבלים ירו. הוא נפל בגלל אבא שלך? לא, המחבל עצמו נפל, וגם אבא שלי, כאילו, בכניסה לבית. כן, אילני. היינו בממ"ד, מלא אנשים, סבבה 14 בערך, וגם כלבה. כאילו, זה כמה מטרים, זה בערך כל זה. אז המחבלים צרחו על רוח הבעל, וכולנו צחקנו מזה, ואז השתיקו אותנו. צחקתם מזה שהם צעקו את זה? לא פחדת? לא. באמת? באותם רגעים לא פחדת? קצת, לקראת אמצע סוף. אבל זה שכולם צחקו, זה הרגיע אותך, זה הצחיק אותך. כן, גם אכלנו ג'חנון, אז זה... בממ"ד אכלתם ג'חנון? לא, לפני שהם נכנסו. שבת בבוקר, הגיוני. ואיך הרגשתם בימים שאחרי? בימים שאחרי השביעי, לא עכשיו, אלא אז. כן, יאלי. ברחנו מהבית בלי כלום, אחותי גם הייתה בלי טלפון, רק אבא שלי, אמא שלי, אחותי ועוד אחותי, ברחו עם הטלפון, רק אני ואחותי הבכורה, מאיה, היינו בלי טלפון, ואז כמה ימים אחר כך אבא שלי כבר, כי נראה לי 4 ימים אחר כך או 3, הוא תמיד דחוף לו לראות מה קורה, ואז הוא אמר שהוא הולך להביא לנו בגדים מהבית, כי היינו בלי מכפר עזה? כן, כאילו היינו בלי כלום, והוא גם ראה מחבל בכניסה לבית, כאילו, כזה יש לנו כמו שער, לא כמו שער, כניסה ואז מדרגות, ואז נכנסים לבית, ואז הוא ראה את הכל, הוא אמר שהיה ריח של נבלות. קצת מגעיל. קצת? לא. מסכן. רגע, אבל איך הבגדים שלך היו בסדר? הם לא. הרוב היו עם חורים. אז קיבלת בגדים עם חורים, או שלקחו אותך לזרה כרגיל? לא, לא לקחו אותי. הכל נראה לי היה סגור. אבל הביאו לי כמה פיג'מות, כאילו שהן היו טובות. הכל היה כן במידה, אבל הכל לא טוב. גם החייל שהוא עוד חי, כאילו שהיה לו חוסם עורקים, אז
עכשיו כאילו, הוא כבר נראה לי סיים את המיונים, לא יודעת. אז הוא אמר שהוא ראה מחבל בתוך החדר שלי עם איזה בנדנה כחולה. וואו. מישהי כאן זוכרת את החייל שהיה באותו היום, אני שהציל יכולה אותה רגע מישהו? לומר משהו? כן. וגם בקשר לחייל, אז הוא בא לשפיים וביקר אותי ואת אח שלי. באמת? כן. אותו החייל שהיה איתכם בשביעי? החיילים שחילצו אותנו מהבית. וואו. אמ, וזכרת אותו? כן, יש לי משהו לומר עליו אוקיי, אז קודם. תגידי. על הימים הראשונים, כאילו, כן. החברה הכי טובה שלי, היא הייתה בעזה, והחזירו אותה בעסקה הראשונה. עופרי, כן. את רוצה לספר עליה קצת? לא יודעת אם הרסה. לא. אוקיי. אז זה היה מאוד, ממש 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 מבאס. היה טוב, בלעדיה. וזהו, איך הרגשת בלעדיה? היה קשה, היא חזרה אחרי חודשיים, נכון? נכון. ואיפה היא עכשיו? בחול. אבל היא לא גרה יותר בכפר עזה, נכון? בשפיים. מתגעגעת אליה? מאוד. קשה. היינו אמורות לטוס ביחד. אני, איתמר, אופי ואיתן ינקילביץ'. וואו. לאיטליה, ואז האיראנים הרסו את זה, אבל... ממש עכשיו הייתם אמורים לטוס. לא, בתחילת שנה, וגם עכשיו הייתי אמורה לטוס לאיטליה, בול, ואז האיראנים גם הרסו. עצבנו אותי. כן, יאלי. באותו בוקר אחותי התכתבה עם דודה שלי, ים, היא כאילו מתה, וגם נדב, אבא שלה, כאילו דוד שלי. דודה שלך נהרגה? כן, וגם, כאילו, גם עוד דוד שלי. בהתחלה חשבנו שרק הילדים מתו, וההורים, והשאר בסדר, ואז כאילו, אחר כך הבנו שרק הילדים בסדר, והאימא, כאילו חן, ואז חשבו, אמא שלי אמרה למי שחיפש, לא זוכרת מי זה היה, אולי הם בארונות הילדים, ואז גילינו שחטפו אותם, גם בעזה. בני דודים שלך נחטפו? כן, גולדשטיין. וואו. איך קוראים להם? טל, גל, אגם וכן. והם כרגע נמצאים גם בשפיים, נכון? לא, הם נראה לי, הם טסו איתם, כאילו עם אפורים. אבל באופן כללי הם גרים בשפיים. כן. וואו. ואת מתגעגעת לדודים שלך? כן. אילני, מה רצית לספר על הזיכרון מהחייל? החייל שחילץ אתכם באותו יום, החיילים. אני זוכרת רק אחד. אני תספר. זוכרת את עמית. עמית, את ממש יודעת מי זה, וואו. כן. ושהוא אוהד מכבי חיפה ושקוראים לו עמית. אז את זהו. ממש מכירה אותו. לא, זהו. את פגשת אותו אחרי השביעי גם, או רק בשביעי? לא מצאנו אותו. וואו. כאילו, לא תקשרנו איתו. ניסינו, אבל... כן. כן, ואם היית יודעת מי הוא, היית רוצה לדבר איתו? כן, כן, היית רוצה להגיד לו תודה? כן. וואו. מרגש, הלוואי שמתישהו תמצאו אותו. אפשר לומר משהו? כן. אותו חייל עם אילן. חייל שקוראים לו עמית, אני גם לא יודעת מה איתו, אבל לא היה לי איפה לשבת באיזשהו ג'יפ כזה, לא יודעת מה זה היה, ובהתחלה חשבתי על משהו של מנוע, ואז הוא אמר לי שאני אשב עליו, וגם אחד מהחיילים, אח שלי היה בלי חולצה, אז הוא נתן לו את הסוויטשרט שלו או משהו. וואו. ועד היום הוא שומר את הסוויטשרט הזה, יש לנו אותו בבית עכשיו. כן, יאללה. אני יודעת שכאילו, אני יודעת רק שני חיילים שהיו אצלנו. טל, שהוא כאילו נפצע מחוץ לבית, ועוד אחד רועי, שהוא גם נפצע, ואז פינו אותו והוא מת בבית חולים. וואו. החייל שחילץ אתכם נפטר בבית חולים? לא חילץ אותנו, אנחנו ברחנו, אבל הוא בא לחלץ אותנו, ואז החיילים ירו בו. אמא שלי אמרה לי שהפציעה כאילו הייתה יותר מדי קשה, אז הוא נהרג בבית חולים. כי עשו לו משהו לא טוב במיון. וואו. ופגשת את החייל שנפצע אחרי? כן, לא מזמן, כאילו בחופש פסח, אז בסדר פסח כאילו שהיה, אז לא באתי, הלכתי עם אמא שלי ואחותי עדי, כאילו שהיא בשכבת גיל של אח של עמית, אז
הלכנו איתה, והיה כזה כמו ריצה למען רועי, ואז גם טל היה שם, טל החייל. הבנתי, והוא כבר לא פצוע, הוא השתקם. נראה לי הוא על כיסא גלגלים, כאילו אני חושבת שראיתי אותו על כיסא גלגלים. ואיך היה לפגוש את בני דודים שלך כשהם יצאו מהשבי? בהתחלה, כאילו אני זוכרת את אותו לילה, שמעון, אני זוכרת זה קוראים לו, אז הוא הודיע לאמא שלי. מי זה שמעון? מישהו מהצבא? כן, ואז הוא הודיע לאמא שלי שהם חוזרים, ואז באמצע הלילה כזה, ואני הייתי כזה ערה, הייתי בטאבלט, וכאילו הם אמרו, ואז כאילו הוא הודיע לה, ואז היא אמרה, יש תודה, והוא נתקע, ואז באותו ערב, כאילו שהחזירו אותם, אז אמא שלי ואבא שלי הלכו לשם, והאחיות שלי רצו ללכת למקום הזה בבארי, שכאילו אפשר לפגוש אותם, ברפיח נראה לי. הבנתי. אז, ובסוף... במעבר. כן, אבל אחותי, כאילו... זה היה מרגש המפגש? אני זוכרת שפשוט אחר כך ביום הזה שפגשתי אותם, אז אחותי אמרה לאחותי הגדולה, אל תבכי, ואז היא בעצמה בכתה. וואי. יש לי עוד שאלה שרציתי לשאול אתכן על אותו היום. ברור שפחדתם, זה הדבר הכי מפחיד שיכול לקרות בערך, אבל רציתי לשאול אם בכיתן או שיותר הייתם בשוק. קפאתן מהסיטואציה, עזרתם להורים לתפעל את זה איכשהו. כן, יאלי. אני זוכרת שהייתי רגועה כי הבאתי איתי את הארנבת, ואז אחותי כן? שמה אותה בתוך סל של כביסה, והבאנו למזרק בשביל לשתות מים וירקות. אז זה הרגיע אתכם לטפל בארנבת? לא, אותי לפחות. זה קצת הסיח את דעתך ממה שקורה. כן, כאילו, אני זוכרת שאחותי עדי, כאילו, יותר נלחצה ממני, כי היא לא ידעה מה קורה, כי היא שמעה שאח של עמית אומר בקבוצה שלהם, של הקבוצה, שיש להם מחבלים בקיבוץ, וגם אחותי דיברה עם אחותי, אז כאילו גם הם ידעו את זה. אני פחדתי לשלוח לו מתודעה, כי פחדתי שאיזה מחבל יאתר את המקום שלנו. וואו, איזה חכמה את. שחשבת על זה באמת, זה לא מובן מאליו. כן, עמיתוש. האמת שלא בכיתי, אבל גם לא הייתי בשוק, כאילו, אני ידעתי כאילו, ידעתי שלפעמים דבר כזה יכול לקרות. כן, זה היה בראש שלך שזה יכול לקרות? כן, כל פעם שיש צבע אדום, וגם לפעמים שאני מפחדת, שאני תמיד חושבת שאני יודעת שזה מה שיקרה, ואבא שלי אמר שהיה תחושה פעם אחרת מאשר הצבע אדום שהיה פעם. אילני, את האמנת שמשהו כזה יכול לקרות? לא. בחיים לא חשבת שיכול לקרות דבר כזה? לא. כי בסוף זה הבית שלך, זה אמור להרגיש המקום הכי מוגן. כן, אבל... ובסוף קורה מצב כזה. נכון. ואת פחדת? לא. כאילו כן, ברור, אבל הייתי יותר בשוק. את גם לא בכית? לא. מטורפות. באמת. זה לא כל כך קשור, אבל ילי ואילן הם באמת החברות הכי טובות שלי. איזה חמודות. אתן באמת נסיכות. והסיפור שלכן מטורף, ואתן באמת גיבורות. למה אתן הכי מתגעגעות? מכפר עזה, מהאנשים, מהקיבוץ עצמו? לבית שלי, לחברות שלי, למרות שעכשיו הם איתי, כי דאגתי להם ב7 באוקטובר, וזה טיפה מוזר. דוד שלי מתישהו קנה לי בבית חולים תוכי מדבר. הוא נעלם. התוכי נעלם? כן. ברח. כן. תוכי ברח, לא יפה. לא אמיתי. לא. אילני, למה את הכי מתגעגעת בכפר עזה? זה הרבה, זה רשימה ארוכה. לבתים של המשפחה שלי. מי מהמשפחה שלך מכפר עזה? 3 אחים, כולל אבא שלי, ובית של סבא שלי. וואו, אז כמעט כל המשפחה שלך. לא, יש עוד 3 אחים שהם לא גרים הם לא גרים בכפר עזה, הבנתי. יש 3 כן ו3 לא. אז מה הכי חסר לך? יש 4 אחים שגרים בכפר עזה. שכחתי אחד.
לא נורא. לסינתטי, ששיחקנו שם הרבה כדורגל, החדש, שהיה לי שם גם את האימונים, ובריכה וקניונית. ואתם מדברים על זה עכשיו ביניכם, במועדונית, על מה שהיה בשביעי, אתם יודעים את הסיפור של כל החברים שלכם, או שאתם פחות מדברים על זה אחד עם השני? אני יודעת את שלומי טוב טוב. לא מדברים על זה, אבל... מה מדברים מלא? אז אני לא יודעת, כי אני פשוט שקועה עם חברות שלי. אז אני לא יודעת מה קורה. אז גם אילנה אני לא יודעת. אילני, את יודעת סיפורים של אחרים ומדברת כן, על אבל לא הסיפור אצל שלך? כולם. אני יכולה לומר את הילדים לא שאני משנה. יודעת. פשוט באופן כללי, אם את מספרת את הסיפור האישי שלך, או שאת פחות מדברת עליו? תלוי מי. תלוי מי. אז את כן מספרת, את משתפת קצת. תלוי מי. אתן חושבות שעוד 15 שנה תזכרו הכל בדיוק כמו שזה קרה באותו היום? כן. נראה לי שכן, כן. כן, כן, סיפור כן. כזה נראה לי שאפשר לזכור אותו כן. עד 120. 20. עד 120. ובעתיד, כשתהיו גדולות, הייתן רוצות לחזור לכפר עזה? האמת שנראה לי שבעתיד אני בכלל אגור ביפן. כן? אני רוצה בתאילנד. אני גם לומדת יפנית. אני גם, להיות בוחרת את יודעת כמה זה עולה? ישר על היום הראשון אני קניתי גם 5. אילני, את לא היית רוצה לגור בכפר עזה בעתיד? תלוי. אם זה יהיה כמו פעם, אז כן. אם לא, אז לא. אני יכולה. אני כאילו רוצה, אבל לא יודעת מה, כאילו, למשל שואל ילדים וזה, מה אני אעשה? שלא יקרה משהו. אתם יודעים, אני לא הכי אתמול רק בממדיון הכל נפל לי. בנות? יש לכן עוד משהו שהייתן רוצות לומר? לא. אין לי מושג. אני אוהבת לדבר, אני אוהבת איך שתקתי. היינו הכי חופרות שיש בעולם. האמת, וואלה, אתם חפרניות רצח. אני אוהבת לדבר. חפרנו, תמשיכו כאילו, כך. הם נראה לי חצי מזה. אני מקווה שזה אומר כאילו, אתם שמחר מחכים. אתם תדברו פחות כל היום. לא. אני יכולה לדבר אבל לי קצת זה לא אנרגיות. עובד. שאת מדונה, לא פיצה. טוב, אז תודה רבה לשלושתכן, תודה מיטוש, אילני ויאלי. היה לי ממש כיף לדבר איתכן. ועד כאן החיים הסודיים של הילדים בכפר עזה. תודה רבה על ההאזנה. אתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרי הפרקים שלנו. נתראה. ביי, תודה רבה. ביי ביי. האזנתם והאזנתם לחיים הסודיים שלנו, ילדי כפר עזה. אם נהניתם, תשתפו עם חברים ותשלחו לנו שאלות או סיפורים. תודה גדולה לכל מי שלקח חלק בהפקה. עוד על זה מחכה לכם בתיאור הפרק. אל תשכחו לעקוב, להישאר מחוברים ולהמשיך איתנו במסע בפרקים הבאים. נתראה. נתראה.